היום יום שלישי, כ"ט באייר, 11 במאי למניינם, חדשות צופיה, הכותרות. חמאס שיגר רקטות לעבר ירושלים. צה"ל פתח במבצע שומר החומות. שר הביטחון נשאר לגייס כ-5,000 אנשי מילואים. הרמטכ"ל להיערך להרחבת המערכה ללא מגבלת זמן. נתניהו, ארגוני הטרור חצו קו אדום. ישראל תגיב בעוצמה רבה. ולסיום, ה-FDA אישר לחסן נערים בגילי 12 עד 15 בחיסון של פייזר. שלום רב לכם, אזעקות צבע אדום נשמעו אמש בשעה 6 בירושלים, בבית שמש ובעשרות יישובי הסביבה. דובר צה"ל מסר כי זוהו 7 שיגורים מרצועת עזה, אחד מהם יורט על ידי לוחמי כיפת ברזל, חמאס קיבל עליו את האחריות. רוב הרקטות נפלו בשטחים פתוחים במועצה האזורית מטה יהודה, רקטה אחת פגעה בבית ביישוב סמוך לירושלים, ובחסדי שמיים לא היו נפגעים במטח הרקטות. לאחר הירי לירושלים החלו הפלסטינים בשיגור מטחי רקטות מרצועת עזה לעבר אשקלון, שדרות ויישובי העוטף. בעקבות שיגור הרקטות פתח צה"ל במבצע שומר החומות. ובתוך כך, במהלך הלילה ושעות היום, המשיכו הפלסטינים בשיגור מטחים כבדים של רקטות לעבר אשקלון, שדרות ויישובי עוטף עזה. בסביבות השעה 6 בבוקר שוגרו רקטות לעבר אשקלון ופגעו פגיעות ישירות בשני מבנים בעיר. לבית החולים ברזילי בעיר פונו 6 בני אדם, ביניהם 4 בני משפחה אחת, הורים ושני ילדיהם בגילי 6 ו-12. האב בן 40 סובל מפגיעת ראש ומצבו מוגדר קשה. האם בת 39 נמצאת במצב בינוני והילדים במצב קל. שני הנפגעים הנוספים, בן 63 ובת 82, במצב קל. מבית החולים נמסר כי במהלך היממה האחרונה התקבלו למעלה מ-30 פצועים, רובם במצב קל. על פי נתוני צה"ל, מפרוץ סבב הלחימה אמש בשעה 6 זוהו כ-250 שיגורים מרצועת עזה לעבר ישראל. עשרות מהם יורטו על ידי לוחמי כיפת ברזל. צה"ל איבא את מערך ההגנה האווירית במרכז הארץ, ודובר צה"ל תת-אלוף עדי זילברמן עדכן כי במסגרת מבצע שומר החומות תקף חיל האוויר במהלך הלילה למעלה מ-130 יעדים של ארגוני הטרור ברצועת עזה במספר גלים. בשני גלי התקיפה הראשונים הותקפו אתרים לייצור אמצעי לחימה של חמאס. בגל השלישי הותקפו מטרות של חמאס והג'יהאד האסלאמי, שכללו אתרים לייצור אמצעי לחימה ומתחמים צבאיים. שר הביטחון בני גנץ אישר בצהריים לצה"ל לגייס כ-5,000 חיילי מילואים בהתראת קריאה חריגה. הגיוס נועד עבור מערכים שונים, בין היתר בפיקוד דרום, בפיקוד העורף ובאגף המבצעים. מלשכתו של גנץ נמסר כי הגיוס הינו לצורך המשך הפעילות המבצעית במסגרת מבצע שומר החומות ותגבור ההגנה על העורף. ובסיום מערכת מצב שערך הרמטכ"ל כוכבי בצהריים, הוא הורה להמשיך בתקיפת אתרי ייצור ויחסון אמצעי לחימה של חמאס והג'יהאד האסלאמי הפלסטיני, ובמקביל להרחיב את התקיפות ליעדים הנוספים. דובר צה"ל מסר כי הרמטכ"ל הנחה להמשיך ולפגוע בכל פעיל של חמאס או של ג'יהאד האסלאמי. הרמטכ"ל הנחה על תגבור כוחות נוספים לאוגדת עזה של חטיבת חי"ר ושריון, זאת לצד המשך היערכות מוגברת של יחידות הגנה אווירית, מודיעין. בנוסף, הרמטכ"ל החליט להשחות את התרגיל למטכ"לים, מרכבות האש, למשך השבוע הקרוב. וראש הממשלה בנימין נתניהו התייחס להסלמה הביטחונית מול ארגוני הטרור ברצועה ואמר, אנחנו במאבק שמתפרס על פני כמה חזיתות, בירושלים, בעזה ובמקומות אחרים בארץ, כך אמר בנאום שנשא בטקס המרכזי לציון יום ירושלים שנערך בגבעת התחמושת. ארגוני הטרור בעזה חצו לפנות ערב ביום ירושלים קו אדום ותקפו אותנו בטילים במבואות ירושלים. ישראל תגיב בעוצמה רבה, הצהיר נתניהו, לא נסבול פגיעה בשטחנו, בבירתנו, באזרחינו ובחיילינו. מי שתוקף אותנו ישלם מחיר כבד. אני אומר לכם, אזרחי ישראל, ממשיך נתניהו, האימות הנוכחי יכול להימשך זמן מה. לא חפצנו בהסלמה, אבל מי שבחר להסלים
ירגיש את נחת זרוענו. אינני יכול לשתף אתכם בערכות המצב שאני מקיים עם כל גורמי הביטחון, וגם לא בכל הפעולות שאנחנו מבצעים. זהו מאבק עיקש שנגזר מעיריית התמונה הכוללת. אנו מנהלים אותו בנחישות, באחריות ובתבונה. ולעניין אחר, מנהל התרופות והמזון של ארצות הברית, ה-FDA, הודיע הלילה על הרחבת אישור החירום לחיסון נגד קורונה של חברת פייזר. על פי החלטה, כעת יהיה ניתן לחסן ילדים בגילי 12 עד 15. האישור החדש מסתמך על ממצאי המחקר שהציגה החברה האמריקנית בפני המנהל. מהם עולה כי החיסון בטוח לשימוש ומגלה יעילות במניעת הדבקה בנגיף. כזכור, אישור ה-FDA לפייזר ניתן עד כה לחיסון של בני 16 ומעלה בלבד. במשרד הבריאות בירחו הבוקר להרחבת האישור. מנכ״ל משרד הבריאות פרופסור חזי לוי אמר שהוא מקיים דיונים בנושא בהשתתפות גורמי המקצוע הרלוונטיים, נציגי קופות החולים ואיגוד רופאי הילדים, במטרה להיערך להרחבת החיסון לגילאי 12 ו-15, והוא אמר כך. צוות טיפול מגפות ועדת החיסונים יקיימו דיונים בנושא תוך התייחסות לסוגיית היעילות והבטיחות ויגישו את המלצתם למשרד הבריאות. נאמר עוד במקביל להתייעצות במשרד הבריאות נערך יחד עם קופות החולים להתחלת החיסונים, ומנכ״ל פייזר אלברט בורלה הגיב על החלטת ה-FDA. חדשות מעודדות מאוד הגיעו היום עבור משפחות ומתבגרים, כך כתב בטוויטר. אמנם זהו צד משמעותי קדימה, אך אנחנו עדיין בתקופה קריטית במאבק נגד נגיף הקורונה ברחבי העולם. ועד כאן מהדורת החדשות של צופיה, נשוב בעזרת השם גם מחר לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. ממני ומצוות המהדורה ומעוז כהן, נאחל לכם ערב טוב ובשורות טובות.